אומגה, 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 אומגה. אוקיי, כולם מדברים אומגה, אומגה. מה זה בעצם אומגה? אומגה 3 היא חומצת שומן. די, מה קרה? בלעת הפטיפון? היא חומצת שומן שהיא מעשירה לנו את המוח, 20% מהמוח זה חומצת שומן שנקראת אומגה 3. עד היום היה לנו פתרון שלקחנו את זה מאומגה דגית, והיום ברוך השם, לפני 3 שנים, אחרי מחקר רב שנים במכון הוולקני, התגלה הצמח שנקרא המרווה המרושטת. בזרעים של הצמח נמצאת האומגה 3. מפיקים את האומגה בגבישה קרה, בלי חומרים משמרים, בלי חימום. היא לא מתחמצנת באוויר. ו3 שנים בעצם האומגה הצמחית מביאה בשורה לנו ולעולם כולו. כשהאמריקאים היום אישרו את זה, והם צרכני ענק של מדינת ישראל. חברת מרווליס היא היצרנית של האומגה 3 מצמח המרווה המרושטת. עד כאן היה משעמם, נכון? אפשר להתחיל את האמת. כן. אוקיי, זה הילדים שלי, הם לוקחים, ינון, איך קוראים לך? אני לקחתי 7. היום לקחת 7? ואיך את מרגישה, כמה את לוקחת כל יום? 3 או 2. ואתה, ינון? 2. ואיך אתה מרגיש עם האומגה? טוב. טוב? ואת, אוריה? בסדר. איך אתם לוקחים את זה? אני לא אעשת. מתי? בערב? בבוקר? בבוקר. כן, אתם יכולים, אתה יכול להראות כאילו איך אתה אוכל את זה? אולי ילדים אחרים יקבלו. ינון, אריאל ואוריה, כמה זמן אתם? כמעט 2 הם לוקחים את האומגה. אני רוצה לראות. תראה להם במצלמה, אוריה, תעשי. הנה. הנה. תבין. הנה, קח עוד אחד. טוב, עכשיו הם בתהליך של אכילה, תראי להם מצלמה. שתספר, תראה לנזל את כל הזמן. לא, היא תספר מה שהיא מרגישה ואיך שטוב לה. הנה. טוב, אוריה לועסת את זה, אפשר גם ללעוס, אפשר גם לבלוע. ינון אריאל לועס. בכל אופן, האומגה... אפשר לאכול את הפלסטיק. נכון, זה ז'לטין. גם אפשר להוציא את הפלסטיק. בכל אופן, אז האומגה הצמחית הזאת נתנה מענה, מה שכל האומגות בעולם לא עשו עד היום. במשך 3 חודשים היא הפתיעה ברמות, היא נתנה מענה לחולי הסכרת. אני מדברת על עובדות קליניות. כשאנחנו מדברים על רפואה זה לא מעניין אותנו. כשאנחנו מדברים על עובדות קליניות, זאת אומרת שהאדם שצרך במשך 3 חודשים את האומגה, העובדות הוכיחו בבדיקות דם שמאזני הסכרת ירדו, לחץ דם, כולסטרול ירדו. כמו כן זה עזר לבעיות פיברומלגיה, דלקות פרקים, בעיות עור למיניהם קשות, גם אפילו הפסוריאזיס. יש עדויות רבות על חולי הפסוריאזיס בארץ שפשוט הפצעים התנקו להם מהעור, הגוף שלהם מתחסן, רמת החיסון עלתה. יש המון עדויות על אנשים עם ילדים עם בעיות קשב וריכוז שפעם צרכו רטלין, ובעקבות לקיחה של 6 אומגה ביום הם היו מאוזנים ולא לוקחים את הרטלין, ברוך השם, רק את האומגה. יש עדויות רבות על נשירת שיער, ציסטות, מיומות, בעיות קיבה קשות, אליקובקטר. באופן אישי היה לי את החיידק, אליקובקטר חיידק פעיל. כעבור 1.5 חודשים עם האומגה, עם הסיבים, החיידק עבר ברוך השם. כמו כן אסמה, אסמת עור, בעיות אוטואימוניות, מחלות אוטואימוניות כגון הלופוס, טרשת נפוצה, מחלות שם ישמור שלא נדע. זה הוכח על חולי אלצהיימר, פרקינסון. יש עדויות רבות בארץ ובעולם על ניוון שרירים, לפחות אם זה לא ריפוי, אז אני אומרת שיש נסיגה משמעותית במחלה. זה חולש לאוכלוסייה הכללית, כולל לנשים בהיריון, תינוקות יכולים לקחת את זה, אין סיכונים. גם אנשים שהם צורכי תרופות, ולא משנה איזה, הם יכולים לקחת למעט הקומדין. מי שלוקח קומדין הוא מוגבל עד 4 ביום קפסולות.
יש לנו עדויות על הזעות יתר, בעיות חורים, בעיות כלי דם, חולי לב יכולים לקחת את זה. ממש זה נוגע לכל אדם חולה ואדם בריא, תינוקות, ילדים, מבוגרים עד גיל 120. לא צריך להיות חולה כדי לקחת את האומגה 3. צריך להבין שהאומגה זה חלק נססרי, חשוב ונחוץ לתזונה השוטפת של המוח. כשהמוח שלנו מקבל את התזונה, הגוף עובד כיאות, המוח זה הקופסה המוליכה את הגוף שלנו, את המוטוריקה, קוגניטיבית, חשיבתית. אנשים עם בעיות, זה ידוע שלוקחים את האומגה, אנשים שנצפו פעם עם בעיות נפשיות, חרדות למיניהם, אנורקסיה, יש הוכחות ולא אחת ולא שניים, שהאומגה נתנה מענה גם לחולים, לאנשים שהחזירה את השמחה לחיים. אז מה שחשוב שנדע, איך אומר המשפט העתיק? אומגה יש, עתיקה יש. מומלץ לכולם. מומלץ לקחת את זה. ואז כולם נגיד לכל הקהל, שלום. להתראות, הרבה בריאות. יושר. והצלחה. הצלחה.